אביבה מתחילה, אחרי אביבה ננה וישינך, וזה להלם טופים, אחרי זה דני מארי, מעולה, תספאי. אז זהו, זה הכל, שלנו בהצלחה. ערב טוב, וברוכים הבאים לטקס חג הסיגד, חג הכיסופים לציון של יהודי אתיופיה. ጤና ይስጥልኝ ተከበራችሁ ጉዶቻችን እንደምናችሁ እንኳን በሰላም ለስግድ በዓል አደረሰን Camina, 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 camina
לילי, למחלקת אירועים של עיריית באר שבע המדהימים. תודה לכולם. זו לילי, במחלקת אירועים, חשוב שתהיה בארץ. אנחנו מאוד מאוד נהננו, האמת, ממש נהננו, אני אישית מאוד נהנה. הכל היה מתוקתק, באמת. יואנס, תודה רבה, כאילו... ותודה לשושנה, הנה, שושנה מוקד קליטה. יואנס, שיחקת אותה גם בראשון לציון וגם בבאר שבע. איש ענק! Yeah, next one, yeah, boy, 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 bo